אשתו עצלנית. יש לי לקוח שהוא כל יום שישי מזמין סלטים. למה? אשתו עצלנית, היא לא מכינה לו את הסלטים. והוא מזמין חברים ופה שמה, ויושב בבית ומספר אחרי זה הסלטים, הנה היא הכינה איזה סלטים פה שמה, והיא יושבת כמו מלכה. בואו תסתכלו. על הרצות סלק של אשתי, אין על החוק של אשתי, איזה חוק היא מכינה, אין על החצילים של אשתי, וואו איזה חצילים, כל היום היא מבשלת חצילים, כל היום, איזה סלט אבוקדו, יאו רגיל. עונה אשתי שפת, זה מרוקאי, יאללה בואו נשקול את זה, נארוז לו. אני יכול להגיד, אני אגיד לאשתי תודה רבה שהיא מכינה לי את הסלטים, חבל על הזמן.